גם ההכנה שלנו היא קושרת את ההכנה שלנו לשיעור עם, עם האופן שבו פרשת תצווה מכינה אותנו לפורים. איך היא מכינה אותנו לפורים? זה אומר שאנחנו מחפשים את הדרך שבה הפרשה הזו מכינה אותנו לגמר תיקון. כי פורים, כמו שאנחנו יודעים, הוא מועד כשכל המועדים התבטלו חוץ מפורים, ויש כוללים בזה גם את חנוכה, שזה בעצם הצורות של קיום המציאות ברוחניות עבור מערכת הנשמות כולה. אז אני רוצה לנסות איתכם היום מהלך פרשני שהוא די מורכב, הוא הולך בעקבות הזוהר, והוא קושר את שלושה דברים מאוד מרכזיים. זה הלב של פרשת תצווה, עניין הזיכרון ועניין פורים. אוקיי? איך הם נקשרים יחד? הפרשה הזו, כמו שאנחנו יודעים, וזה כבר רמז ראשון, היא פרשה שבה מאז לידתו של משה ועד רגע פטירתו, שבה הוא נושא את הנאום הגדול שלו, שהוא כולו ספר דברים, זו פרשה היחידה שלא מוזכר בו שמו. אז הפרשנות הראשונית היא על עניין מעין דיאלוג בין הבורא למשה, כשמשה בפרשה הבאה, כתיסה, אחרי חטא העגל, מבקש מכנינה, אם אני לא יכול לנסות ולהרים את מערכת הנשמות הזו כדי שהיא תגיע למקום שבו היא יכולה לממש את המשימה שלה. אומר לו הבורא, אתה רוצה למחות את את האופנים שבהם אני בחרתי את המהלך הזה, אז אני אמחה אותך מהפרשה שלי, שהיא פרשת תצווה. אבל אני חושבת שיש עומק יותר משמעותי לעבודה, במיוחד לעבודת התיקון, והיא בעצם פותחת באופן שבו, או מציגה את עצמה באופן שבו הפרשה הזו נפתחת, ויוצא לנו גם ללמוד את הפרשה הזו בזין באדר, שהוא יום לידתו ויום פטירתו של משה. זאת אומרת שהרמז הוא ביש שבו, שהוא נולד, ובעין שלו, כשהוא מסתלק, ומסתלק בצורה כזו שמקום קבורתו אינו ידוע, זאת אומרת שאין עקבות של היש שלו, אלא ברוחניות. זאת אומרת, העקבות היחידים שמשה משאיר אחריו הם החיבור הזה של יום לידה ויום פטירה, וזה מופיע באופן שבאמת אין את השם של היש שלו, של משה, אבל יש את השם של התפקיד שלו, והוא מתחיל, הוא פותח את הפרשה הזו במילה ואתה. ואתה. זאת אומרת, מה שמשה אומר, העקבות שמשה משאיר בכל אחד מאיתנו, זה ואתה. ואתה, ואת, ואתה. זאת אומרת, אנחנו כנוכחים, בחיבור עם הוו, זה חוזר, ככה זה הקצב של הפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית, זך, קטית, למאור, לעלות נר תמיד, ואתה קרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו, כן? ועשית, ועשית, ועשו, ועשית, ועשית, אני קוראת את כל הפעמים שזה בכל מקום מופיע וו החיבור הזו,
שבעצם אומרת לנו ש הקצב והמוקד של הפרשה הזו יהיה באופן החיבור, כל צרות החיבור. ומשה, בתוך משה, הציווי הראשון שתצווה, זה גם כן עניין, תחבר, תעשה צוות. למה תעשה צוות? גם בבעתה, גם בנוכחות של אותו חלק שנקרא שכינה, כי אתה הוא שם השכינה. תצווה, תצוות. זאת אומרת, זה אותו אותו ציוות אל השם, כן, שזה כן, זה הצוות. הצוות הזה שהוא לשם השם, את התולדות של אלה שרוצים ללכת ישר כאל, ויקחו, שזה הד מפרשת תרומה והחיבור, זאת אומרת, ויקחו לי, זאת אומרת, ייקחו לי מאיתי, ויקחו מאיפה הם יכולים, אליך. זאת אומרת, אל המקום הזה שנמצא בכל אחד מאיתנו, שזה, אנחנו יכולים לקרוא לזה נקודת משה. אם נקודה שבלב היא נקודת הנשמה, נקודת התיקון, נקודת משה, היא נקודת המשיח, גמר התיקון. זה כל הציר הזה של קו האמצע. מה אנחנו צריכים לקחת? שמן זית, זך, זאת אומרת, אנחנו צריכים לקחת את השמן, זה האורות. האורות שנובעים מתוך אותו פרי מר, שהוא הזית, שאליו נמשלו ישראל בכלל, דרך התהליך הזה של קטית. זאת אומרת, דרך התהליך שבו יש שבירה וקטיטה של כדי להוציא. אי אפשר לטפל בזה, לאכול את זה, לאבד את זה כפי שהוא, אלא זה צריך לעבור איזשהו תהליך של שבירה, שממנו באמת אנחנו יכולים להפיק את אותם מאורות שמשמשים למאור. וזה צריך להיות מאור נצחי. אליך שמן, זית, זך. זאת אומרת שהקטית הזה מעביר אותו זקות, הזדחכות, מתאים אותו לתפקידו, מסגל אותו לתפקידו, להיות למאור, להעלות נפש רוח תמיד. להעלות את זה בתמידות. אוקיי? ואז אנחנו רוצים עכשיו להיזכר, כיוון שאנחנו עוסקים בזיכרון, הסמיכות הזו של פרשת, לא רק הסמיכות, אלא שבשבת הזו, בשבת תצווה, בשבת שלפני פורים, קוראים את פרשת זכור, היא נקראת שבת זכור. מה מבקשים מאיתנו לזכור? מבקשים מאיתנו לזכור את עמלק, בציווי זכור את אשר עשה לך עמלק, אשר קרחה בדרך, כל האופנים שזה קרר אותך. זה ברור לחלוטין שלא מדובר על שום דבר בחיצוניות או בממשות, משום שאין שום, אין לנו יכולת לזהות שום עם כרגע שנמצא, ואנחנו יכולים לומר זה עמלק. זאת אומרת שכנראה אנחנו צריכים להסתכל במקום אחר, וזה באדם אחד וזה בנו. מה הם אותם דברים שמקררים אותנו מן הדרך, מקררים אותנו מן האמונה? זכור ואל תשכח. למחות את הצורות האלה של היש, שהם בעצם כל האופנים של העולם, שהביטוי המרכזי שלו הוא שקר. איך אנחנו מוחים את זה? אנחנו יכולים ללמוד את זה דרך מגילת אסתר, על ידי זעקה וצום ותענית, זאת אומרת, על ידי זכרות בשור שלנו, במעין, מעין בנו. זאת אומרת, העבר שלנו, שהוא מהות הזיכרון, שהוא בעצם מהות כל המציאות שלנו,
זה זיכרון. כל מי שנעלם לו הזיכרון, נעלם לו בעצם זהותו, נעלמת זהותו. אבל יש פה דבר והיפוכו. כי מבקשים מאיתנו לשכוח את האישיות שלנו, או להבין אותה כשקר, להבין אותה ולהתחבר אל מקום שהוא לא נמצא בהישג היד הרגילה. אוקיי? הוא נמצא רק בהישג הפנימיות, הנקודה שבלב, חלקי הכלים האלה של הנשמות, בחיבור שלהם, בציוות שלהם, כן? לאותם כלים, לאותם חלקי נשמות, okay, שהם בעצם תולדה של העין. Okay. אז גם רק אחרי שאני מגיע להיפוך הזה, של להבין את כל התצורות שבהם אני מתקיים, ואני אומר, אין להם אחיזה, אין להם ממשות. יש בי משהו שיכול לזכור למה אני שייך באמת. אני שייך באמת לעין. לעין סוף. לאותה עצמיות, לאותה תוכנית, לאותה מחשבה של הבורא. Okay. אז כשאנחנו אומרים פרשת זכור, מה מאפשר לי, או מה מכסה על הזיכרון האמיתי, זאת אומרת שאנחנו רואים שיש פה איזה חיבור בין ציוות בין נקודת אמת לנקודת אמונה. אם אני מגלה את האמת על השקר שבו אני מתקיים, אני יכול ללכת מעל הדעת ולהתחבר אל מקום האמונה, okay. שהוא מהעין. עכשיו אנחנו יכולים להבין תמיד את הפרדוקס הזה של גם של נהפוכו וגם של מה שנאמר על המצב הזה בגלות של המערכת הזו שפתאום זכרה והיא מתחרטת והיא קולטת שכל המהלך הנורא הזה של סיפור אחשוורוש והמן והאיום על קיומה הוא בעצם כדי להזכיר לה. ולכן היא מסוגלת, כמו שנאמר במגילה, קיימו וקיבלו. קיימו את מה שקיבלו כבר. איך הם קיבלו כבר? מה שקיבלו בהר סיני, משום שיש להם עכשיו זיכרון למה הם שייכים באמת. ויש להם עכשיו את הנוכחות הזו, של עכשיו הם יודעים מי הם. מי הם, את מה הם שרתים, מהי הממשות, ומהי המציאות שלהם. Okay? אז זה אחד המהלכים. זה חוזר, זה מהלך שחוזר במיוחד בצורות שבהם אנחנו נקראים להסתכל על הכהן. הנה עכשיו אתה, שם ואתה, שם השכינה צריך לקרב, כן, ואתה קרב אליך את הארון אחיך ואת בניו, כן? ועשית בגדי קודש לארון אחיך. אני רוצה לטעון שגם הזוהר וגם בוודאי בעל הסולם מצביעים לא על לבוש, שלבוש זה כינוי של הקבלה, בעיקר של הזוהר, לאור, לצורה שאור מטפל בכלי שרוצה להגיע לתיקון. הוא נותן לו לבושים. אנחנו מדברים על לבוש, זה בדרך כלל אור חוזר. כן? האופן שבו הנברא מצליח להפיק מאור החיים, מהחיות הרוחנית, לבוש, זאת אומרת כלי שבו באמת האור יכול להתלבש. ואנחנו לא מדברים פה על לבוש, אנחנו מדברים בפירוש על בגדי. ובגדי זה שוב, זה לשים על הכהן את כל הסימנים של מה בוגד בך. כל האופנים שבהם להזכיר לנו איך הצורות של הרצונות מלבישים ומכסים. אז כשאני אסתכל
על הכהן, במיוחד ביום החשוב ביותר, שזה יום הכיפורים, שהוא כפורים, זאת אומרת, שיש בו חלק מפורים. החלק של פורים שיש בכיפורים הוא חלק הדין, הוא חלק הכפרה, החרטה, השיבה. והפורים עצמו משלים את החסד, את פשטות האור החד פעמית, ששוב היא צריכה לשמש כזיכרון. לכן זה נכתב, גם המגילה נכתבת כספר זיכרון. שהאור הזה של גמר התיקון כבר התפשט במידה מסוימת בתוך המציאות, okay. והסתלק שוב, כדי שיהיה לנו מערכת שאנחנו יכולים ללכת בעקבות הזיכרון הזה, כדי להביא חזרה את האור הזה כתמיד, זאת אומרת, כאור תמיד עבור כל המערכת. זאת אומרת, שבפרשה הזו, שהיא מכינה אותנו לפורים, אנחנו נקראים לצד הזה של הכיפורים, לצד הזה של הבחינה העצמית, של השקר שאנחנו עושים בעצמנו, גם בשעה שאנחנו עומדים לכאורה בתוך העבודה, לראות את החלקים של העמלק בתוכנו, לא החלקים ששואלים שאלות, אלא החלקים שמערערים את עצם ההתחייבות, או מערערים את גם את ההחלטיות וגם את המחויבות לאמת של מה נדרש מאיתנו ובמה אנחנו שותפים. אז אנחנו יכולים לראות עוד רובד של זה, בעיקר יכולים לראות שיש שתי צורות בתוך בגדי הכהן. יש את הבגד, שזה השמאל, שמזכיר לנו את מה אנחנו צריכים למחות, מה אנחנו צריכים לתקן. ומצד שני יש את התכשיטים, את הפשוט, את האמת. כן? תכשיט הוא תמיד הצורות של גילוי האמת שמאירות לנו את הדרך, שזה הציץ. כן? וגם הפעמון ורימון של שולי בוא נאמר שולי הבגד, וזה שוב מופיע גם בצורות הסידור של האבנים, גם על הכותפות וגם על חושן המשפט. אז בעל הסולם כבר אומר לנו שבתוך האפוד תמונה השאלה, הזיכרון של החיפוש. איפה פה, איפה עוד זה, איפה פה הדלת להיכל השם. זאת אומרת, מהו היכל השם? למדנו רק בפרשת תרומה, למדנו לאורך כל, שזה המשכן, זה מערכת הנשמות. זאת אומרת שהאופן שבו כל המערכת הזו של, גם של אבני החושן, שזה אבנים למשקל בה, שזה ההבנות שיש לנו, מתחלקות לטורים ומתחלקות לשאלה, במיוחד הטור השלישי שהוא קו האמצעי. מה זה הקו האמצעי? לשם שבו והחלמה, שהם בעצם המבנה של הנשמה. לשם מה ניתנה לנו נשמה? לשם מה? לשם שבו. לשם שבו והוא אח למה, אומר לנו בעל סולם בפרי חכם, שמסתכל על זה. זה לא שאנחנו אומרים שכל הצורות זה שיהיו בו, זה הטור השביעי. הטור השביעי זה אומר מלכות. מלכות שהכל בה, אלא שהיא גם בו. זאת אומרת, שבתוך המה, כמו שאמרנו זוהר בפרשת תרומה, זה גם שמה מה. אוקיי? זאת אומרת, הכוח התאום הזה, כוח התורה, הנביאה שלו, הם מתערבבים. אז מה עם השאלות? מה עם
הכלים שהנשמה רוצה לשאול לעצמה, זה לשם מה היא עובדת, זה לעבוד לשם שמיים, כדי שזה יהיה בה והיא תהיה בו, זה הלשם והשבו, והאח למה, זאת אומרת שזה ההחלמה, זאת אומרת, הצירוף, כן? איזה צירוף אנחנו, איזה צירופים, איזה צוותא, איזה ואתה אנחנו צריכים לחפש, כדי שהמבנה הזה כולו של השושה האלה יאיר. ואנחנו צריכים להסתכל ולראות שהציווי על האבנים במיוחד, ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל. זה מה שזה צריך לזכור, להזכיר להם אחרי מה הם מחפשים, מהם התהליכים שהם צריכים לעבור. ועל זאת אומרת, כשהוא רוצה לחזור, והוא מתאר מה יישא אהרון, הוא אומר, ונשא אהרון את שמותם, כי השמות האלה, לשם מה, חקוק באותיות על אותם האבנים, ונשא אהרון את שמם לפני השם, על שתי כתפיו לזיכרון. זאת אומרת, כל ההליך הזה שהוא כל כך חשוב, משום שאין לקבוע מסמרות בעתיד, ולכן כל מחשבי הקיצים, זאת אומרת, אין להם כבוד גדול, וגם צריך למחות אותם, כי הרצון הזה לקבע מסמרות, יש בו, זה גם צורה של המלאק, גם צורה של ניסיון לשלוט, ואם אתה לא יודע, אז זה בוודאי לא רציונלי. אוקיי? אז דווקא שאנחנו משאירים את העתיד פתוח, אוקיי? בשאלה, בחיפוש אחרי הזיכרון השלם, אז נשאר שגדר העתיד הוא בחירה. משום שבכל רגע נתון, אם אני באמת עומד מול השאלות האלה, ואני באמת מסוגל לומר, גם אם אין לי את התמונה, אבל אני יודע לאן נמשכת הנקודה, לאן משה אותי משה, נקודת משה בתוכי, אז הגדר העתיד זה תמיד נקודת בחירה. והעבר שלי הוא הזיכרון. העבר זה מאיפה באתי. ולכן גם במגילה כתוב שהם עתידים ליום הזה. זאת אומרת שכל ההכנה של המגילה היא כדי לתת לנו שוב ושוב את נקודת הבחירה הזו של עתידים ליום הזה. Okay. עכשיו אני רוצה לקחת אותנו אל הקרבה יותר גדולה אל העניין הזה של כיפורים ופורים. כיוון שאנחנו עוסקים גם בתפקיד החשוב ביותר או הרם ביותר של הכהן הגדול, זה ביום הכיפורים. זה היום היחיד שהוא נכנס אל קודש הקודשים, כדי לחפר, אז הוא חייב לעשות ואתה. הוא חייב לשאת גם את כל החסרונות, את כל הצרכים של הכפרה, של הסליחה, כן? של המחילה. שהם גם כן שלוש צורות של תהליכי עבודה ביחס למציאות שלנו הגשמית, ואיך הנקודה איך אנחנו משרתים באמצעות הנקודה שבלב, באמצעות החיבור שלה את הבורא. אז ביום הכיפורים יש לנו את שני השעירים. זאת אומרת, שעיר אחד, מה שנקרא, לסיטרא אחרא, ושעיר אחד להשם. ויש כאן הבנה מאוד עמוקה ומהלך פרשני מרתק שעושה הזוהר על שני השעירים. הוא עושה את זה קודם כל מתוך ההבנה של חיבור בין שתי הנקודות. חיבור נקודות בין מלכות לבינה. זאת אומרת, בין הנברא לאלוהים, לאותו כוח בינה שרק בחיבור הזה
יש לה, לאותה נקודה שאין לה מעצמה כלום, יש לה אפשרות גם של בחירה וגם של תיקון וגם לעשות שינוי ותיקון על טבעה. אז זה אומר שאם הנקודה הזו יכולה, אם היא יכולה להעיר, אז היא נמצאת עכשיו בשותפות עם מה שנקרא נקודה דיישובה, שיש בה יישוב, שיש בה ממשות, שיש בה מציאות. כשהיא נמצאת במקומה שזה נקרא נקודה אמצעית, היא נקודה של חורבן. אז בין שתי הנקודות האלה נולדות שתי מערכות. המערכת שנקראת מערכת דקדושה של הימין ומערכת דטומאה של שהיא חלק מצד השמאל. והזוהר משתמש ב כדי להסביר לנו מהו התפקיד של הסטראחה. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין מה זה הסטראחה. אחת ההגדרות של הזוהר זה אל אחר היסטריס ולא עביד פרי. היסטריס זה אומר שהוא מסורס, שכל עניינו זה פירוד ולא זיווג. אז עניין, כשאנחנו מדברים שני סעירים, סעיר זה, למה לא אומרים שני עיזים? סעיר זה עז שעדיין בעצם עז צעיר, כן? שעדיין לא הגיע לבגרותו המינית, זאת אומרת שלא הגיע לזיווג. אז זה מתאים לסיטרא אחרא שהיא אל אחר היסטריס ולא עביד פרי, שזה מה שהיא תקבל. היא תקבל בעצם מה שדומה בדומה. כן? הזוהר ממשיל את זה, ואז אם היא תקבל את השעיר הזה שבעצם אין לו כוח זיווג, זה כמו שחוטים גחלים על ראשו. זאת אומרת, זה לא רק, זה גם מפריד אותו, כיוון שהוא מקבל לכאורה את חלקו, זה גם מפריד אותו, מעצים את כוח הפירוד שלו מהקדושה. יש לו כוח כפול של פירוד מקדושה. זה הוא ממשיל את זה לאב שבנו הכעיס אותו, והוא חל ביניהם פירוד. הוא מזמין את הסטרא אחרא, הזוהר משתמש בשם דלתורה. דלתורה יש לזה שני מובנים, מלשין ושוטר. זאת אומרת, הסטרא אחרא זה המוציא לפועל של הבורא. זאת אומרת, במובן הזה של כוח שעושה סדר בתוך המציאות, כך שהיא תישאר בתוך מחשבת הבריאה, גם בייסורים גדולים, כל המערכת הזו תגיע בסופו של דבר לשורשה. אבל המציאות שלו, כשהבן רואה את הדלתורה הזה, את המשין, את השוטר מגיע, בעצם הוא מתחרט על מעשיו, הוא מבין. זאת אומרת שהתפקיד הראשי של, אם אנחנו תופסים את זה בזמן, של אותו דלתורה, זה כדי להביא אותנו חזרה בתשובה. זאת אומרת, להכיר במעשים שלנו. ואז באמת כשהבן חוזר, אז האב שואל את עצמו, איך אני יכול עכשיו גם להיות עם הבן שלי בחיבור, אבל אני לא יכול להיות בסעודה אחת עם המלשין, עם השוטר ועם הבן שלי בחיבור. אם כך, אני עושה מין סעודת משנה כזו. סעודה קטנה. למה אם ככה בורא לא מעלים את הסטרא אחרא? למה הוא נותן לה את חלקו? זאת אומרת שעדיין לא נגמר תפקידו של הסטרא אחרא. זה להבין שיהיו עוד תהליכים שבהם יהיו פירוט, שבהם יצטרכו לקרוא לו שוב. סוג של בוא נאמר, הראייה של העובד, של מי שרוצה לשייך את עצמו לבן, את המקומות שבהם הוא חוטא, זאת אומרת, את המקומות שבהם הוא מחטיא. Okay. ואם כך עושים את הסעודה הזו, ואז
נפרד הדלתור הוא הולך, כי יש, כי על ידי הלקיחה הזו הוא מקבל, כמו שאמרנו, כוח פירוד נוסף. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם כך, מה אנחנו עושים כהכנה לפורים? איך אנחנו מסתכלים על אותו המלאק, על אותו המן בקרבנו? שאם אנחנו מסתכלים גם על מגילת אסתר ועל התפקיד של המן, אנחנו רואים שהוא משחק בדיוק את אותו תפקיד של המלשין ושל השוטר. אם כך, איך אנחנו יכולים להזמין כדי לראות? אנחנו רואים שבעצם זה המהלך, שאנחנו צריכים להזמין למודעות שלנו את כל צורות האופן שבו הלשנו, אם תרצו, על העבודה בתוך עצמנו, הוצאנו דיבתה רעה, כל המקומות שאפשרנו לעצמנו להתקרר מהעבודה, כל המקומות שאיבדנו את החתירה, את הבחירה בעתיד הזה, כן? בעין, כל המקום שבו התמלאנו גאווה, בין אם היא גאוות האישיות, שאומרת, אני לא אתכופף בפני ציוויים שאני לא יכול להבין בתוך הדעת שלי, ובכלל בשביל מה אני צריך את כל העבודה הזו. Okay? הרי אין כאן מי שבאופן מיידי מעניש, עד שיום אחד אתה מגלה בתוך הרוחניות, שיש קשר בין האיסורים שלך, בין מה שאתה עובר, לבין היחס שלך לעבודה. זה נעשה די מורגש. אם ככה, כשהזוהר מסביר לנו את שני השעירים, פרשת תצווה, הוא מביא, הוא מקרב לנו את אסתר, במילים מפורשות. זוהר, תצווה, עוד קופי וסימנך, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה, אשר עשתה כי אם אותי. זה המן אומר. את מי, כשהחשברוך שואל אותה, מהי בקשתך ותענה, היא אומרת, תזמין את המן למשתה. למי היא אומרת את זה? למי ש... סילק את אשתו משום שהתבשתי לפני רגע, משום שהיא לא נענתה לו. ויותר מזה, אחרי המשתה השני, מה היא מבקשת ממנו? תזמין את המן שוב. מה יש למאמן הזה? Okay. למה היא מזמינה שוב ושוב? זה אומר, מאיפה היא למדה את זה? למדה את זה מזוהר תצווה. מהזיכרון, זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר, זה שהיא לומדת איך להתייחס, מה שזה מלמד אותנו, איך להתייחס כהכנה לפורים, כהכנה לגמר תיקון, איך להתייחס לסתרא אחרא, איך לעשות את הכיפורים, להזמין אותו אל תוך השולחן ולהתייצב איתו, זאת אומרת, בתוכי. כי עד שאני לא מזמינה אותו לסעודה הזו, ואני נותנת לו את גט הפטור הזה, את חלקו, שבאמת מאפשר לי לעשות חרטה אמיתית, וידוי אמיתי. לא, בקשה וזעקה אמיתית, אני בעצם לא יכולה לחזור לפירוד, לא יכולה אלא להישאר בפירוד, ולא יכולה לחזור או להתקדם, אם נקרא לזה כך, אל ייחוד. אם כך, אני רוצה להקריא לכם זה שוב. וסימנך, אך לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי אם אותי. וכתוב, ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. יצא. יצא מחצר המלך, יצא מהשולחן המשותף. עכשיו יכול להיות ייחוד בין המערכת הזו של מלכות המתוקנת עם המלך. והוא חול כדנתיל ואזילי, ולבטר כד עתי מלכה אילאה, לבי מטרוניתה, מטרוניתה תבעת עליה,
ועל בנה ועל אמה מן מלכה. ונקרא הפירוש הסולם, אחרי שהסימן הכתוב הזה, שכגחלים אתה חוטא על ראשו של הסית רעך, שאתה עושה את הכיפורים האמיתי, okay? אחרי שאתה מצוות את עצמך לבגדיו ונכנס איתו, מה קורה בקודש הקודשים? הזיווג של הקרובים. אשר אך לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי היא מותי. וכתוב ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. באותו החלק שקיבל והלך לו. ואחר כך כשבא המלך העליון לבית המלכה, זאת אומרת להיכל הפנימי של המלכה שעכשיו היא עשתה את הפעולות כדי להוציא את כוח הפירוד מההיכל, ועכשיו נוכח שם רק הייחוד, והמלכה אז מבקשת, רק אז אסתר מבקשת עליה ועל עמה, כי עכשיו גם יש לה זיכרון למי היא שייכת, כי היא לא מדברת. היא לא מדברת ולא אומרת דבר עד שהיא נתבעת ועד שהיא מצליחה לממש את ההוצאה של הסדרה אחר של המן, רק אז מופיע הזיכרון של האיחוד במלואו, היא מבקשת על עמה. כן? לא חשוב להם, כאשר עבדתי, עבדתי. מבקשת עליה ועל בניה ועל העם מן המלך. וזה עושה את גם את ההכנה וגם את היכולת של האור הגדול הזה, של גמר התיקון, באמת להתפשט בנו. אז זה האופן של ואתה תצווה, איך אנחנו מחברים את האורות אל אותה מנורה, בגדי הכהן, האופנים של השאלות, של מה זה מזכיר לנו, של הזיכרון, של מה אנחנו שייכים, שמשאיר תמיד את הבחירה, שמלווה אותנו אל האופן שבו אנחנו יכולים באמת להביא את הסית רעך לצאת מהכלי, מההיכל שלנו, כדי שבאמת האור, המציאות והממשות של העין תוכל להיות בנו.